אנחנו מאוד שמחים הערב לארח את פרופסור משה אידל. פרופסור משה אידל, מגדולי חוקרי הקבלה בעולם, ללא ספק, בכל הזמנים, פרסם עשרות ספרים, מאות מאמרים בנושא הקבלה והמיסטיקה היהודית, נשיא האיגוד העולמי למדעי היהדות מאז שנת 2013, חבר האקדמיה הלאומית למדעים, חתן פרס ישראל, פרס רוטשילד למדעי היהדות, פרס אמת ועוד ועוד ועוד, בעל תארי דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטות שונות, ייל, בארבעה אוניברסיטאות ברומניה, אבל אנחנו נפסיק פה שלא נבלה את כל הערב, ונשמע את פרופסור אידל, ומה שהכי חשוב לנו, שהוא מלמד אצלנו בחוג, הוא חבר סגל, מלמד קבלה, אפשר ללמוד אצלנו עם פרופסור אידל, ואנחנו מאוד מאוד גאים, מאוד מאוד שמחים, ואנחנו מקבלים בברכה את פרופסור אידל, שידבר הערב על הודו והמיסטיקה היהודית. אז פרופסור אידל, בבקשה, הבמה שלך, אנחנו פה ורוצים לשמוע. אני עשיתי לכולם, רגע, אני אפתח את המיוט. אוקיי. עכשיו, פרופסור אידל באנמיוט. בסדר? כן, זהו. עכשיו אנחנו רואים אותך ושומעים אותך, והכל טוב. בסדר. אוקיי, ערב טוב. אני רוצה לדבר על מגעים בין התרבות היהודית והתרבות ההודית עם ההדגשה על אספקטים שקשורים למחשבת ישראל. אבל ההיבטים האלה של מגעים של מחשבת ישראל הם חלק מדבר הרבה יותר גדול, ואני רוצה להתחיל עם זה. קודם, אני לא יודע אם אתם זוכרים, שפעם ארץ ישראל הייתה חלק מתוך מבנה מדיני גדול, שגם הודו הייתה חלק מזה. זה דבר ברור. אלכסנדר מוקדון, הוא כבש חלק מהודו, וגם את ארץ ישראל, שזה מבחינת מעבר של השפעות, זה יכול לעזור, אבל זה לא רק עניינים תיאורטיים. שפעם היינו חלק מתוך מבנה כזה גדול, זה היה לזמן קצר, אבל הדבר הזה כן השאיר במידה מסוימת את הרישום על ההגות היהודית. אלכסנדר מוקדון היה גיבור על, בין הגיבורים הכי גדולים שיש בכלל בתולדות האנושות. והרבה אחרי מותו ואחרי ההתפוררות של האימפריה שלו, הדברים שלו היו ידועים בשפות רבות, ובכלל זה בעברית. ויש לנו כמה ניסוחים של עלילות אלכסנדר מוקדון, על איך הוא הגיע להיות קיסר למעשה, ואיך הוא כבש את הודו, אבל בטקסטים האלה מדובר על מפגש שהיה לאלכסנדר מוקדון עם איזה חכמים. מה שאני אומר עכשיו זה נמצא בעברית, בנוסח עברי שתורגם מי יודע, מיוונית דרך ערבית. במפגש הזה, אלכסנדר מוקדון אומר לחכמים האלה שהוא חזר מהמלחמה. אמרו, אתה חזרת מהמלחמה הקטנה. אנחנו עובדים, אומרים החכמים האלה, על המלחמה הגדולה. זה דבר מאוד ידוע בתרבות היום, לצערנו הרב. המלחמה הקטנה זה הג'יהאד. והחכמים אומרים לו, תראה, זה לא חוכמה גדולה לגבוש את העולם. הבעיה אם אתה יכול לגבוש את עצמך. והג'יהאד הגדול הוא המלחמה הפנימית, בעוד שהג'יהאד הקטן הוא לגבוש ארצות. למעשה הרעיון הזה רץ בתוך המחשבה היהודית מהמאה ה-11 ועד היום.
הסיפור הזה על שתי מלחמות, שני סוגים של מלחמות, אחת זה מלחמה רוחנית, אחת זה מלחמה סתם. לצערנו הרב, הג'יהאד הקטן הפך להיות ג'יהאד גדול היום. אבל בעולם של המיסטיקה היהודית, אפשר לכתוב דוקטורט שלם על המפגש הזה בין אלכסנדר והחכמים הברחמנים. אנחנו רואים, למעשה, חוץ מעצם הסיפור של אלכסנדר מוקדון, שזה חלק מספרות יפה, זה לא מחשבת ישראל בדיוק. אבל הסיפור הזה עבר אל חיבור בעל השפעה עצומה על התרבות היהודית ועל המיסטיקה היהודית, ששמו חובות הלבבות, שרבי בחיה עם פקודה, שהוא מדבר על מלחמה, מלחמת היצר, ודרכו הדברים הזה הגיעו עד קבלת צפת, ואחר כך עד החסידות ועד הבשט, וממשיכי הבשט ממשיכים לדבר על שתי המלחמות הללו. אז זו דוגמה איך הסיפור של אלכסנדר מוקדון היה ידוע בימי הביניים, הופנם בתוך מסגרת מיסטית. לא תמיד מזכירים את אלכסנדר הגדול, זה לא חובה להזכיר. בעברית יש הזכרות עם השם שלו, אבל הרבה פעמים הדיונים על שני סוגי מלחמה מופיעים בלי השם של אלכסנדר מוקדון, אבל זה ברור לגמרי שזה בא משם. אז הנה דוגמה שאיך העולם ההודי, שהדגיש הרבה יותר את החיים הפנימיים, הפך להיות לחלק מתוך המיסטיקה הפילוסופית בהתחלה, בחיה עם פקודה, ואחר כך זה נכנס לקבלה, לקבלת צפת, ואחר כך לתוך החסידות. אני אומר, זה נושא שהתחלתי לכתוב על זה, כתבתי כמעט ספר, אבל מהרבה סיבות לא גמרתי אותו, אבל פרסמתי פה בשם המאמרית. מלחמת היצר, כך קוראים לזה, למלחמה הגדולה, הפכה להיות חלק למעשה מתוך הרוחניות היהודית, לא בכל השלבים של המיסטיקה היהודית, אבל בשלבים חשובים של המיסטיקה היהודית. זו דוגמה איך פעם אותו אלכסנדר, בין אם הוא פגש ברחמנים, בין אם לא, הוא העביר סוג מסוים של רוחניות מן העולם הברחמני אל העולם הערבי, מהעולם הערבי אל המיסטיקה היהודית, וככה עד החסידות. אני חושב שזו דוגמה לא קטנה, לא שולית, שעל זה אפשר להרחיב את הדיבור הרבה מאוד, וכך הרבה חומר יש, אני לא מסוגל לגמור את הספר. אבל חוץ מהסיפור הזה, שזה סיפור מכונן לדעתי שלבים מסוימים בעולם החסידי, למשל, גם בקבלה של הבולאפיה, שאני מדבר עוד מעט. בקבלת צפת הדבר הזה הופך להיות החלק מתוך העולם היהודי לגמרי. אבל המגעים האלה בין העולם היהודי לעולם ההודי, הם עמוקים יותר, והם חלק מחדירה של נושאים שונים מהודו לעולם הערבי כמובן, ואחר כך לתרגום עברי ליד. ברור שאסטרונומים ערבים היו, הכירו ומצטטים אסטרונומיה הודית, ובעקבות הערבים, גם אסטרונומים יהודים, כגון אברהם אבן עזרא, הוא מדבר על חכמי הודו. מה מאפיין את האסטרונומיה שלהם? בצורה גלויה, ואומר הודו בלי שום בעיה. כמובן במתמטיקה. האפס של ההודים נכנס לתוך המתמטיקה הערבית, נכנס למתמטיקה שלנו, ולמעשה אנשים יודעים שזה בא מהודו, והם אומרים במפורש. אלה מספרים שבאו מהודו. אבל חשוב יותר לענייננו הוא מעבר של ספרות יפה הודית, שבלי להגזים
אפשר לומר, הם חלק משמעותי תוך הספרות היהודית בימי הביניים. חוץ מעלילות אלכסנדר הגדול, שהם היו בסלר, אפשר לומר, בימי הביניים, גם שני קיבולים אחרים נקראו הרבה בעולם היהודי, ושמם פחות ידוע מאלכסנדר הגדול, אבל בכל זאת, בין המלך והנזיר ומשלי סימבט, הם חיבורים הודיים שעברו דרך שפה פרסית מסוימת, פחלבי, לערבית, אחר כך לעברית, ויש לנו את הספרים האלה בעברית, וגם הספרים האלה השפיעו על המיסטיקה היהודית. השפעה לא כל כך גדולה כמו הסיפור של שתי המלחמות, אבל ברור שבמאה הביניים, אנשים כמו יצחק עם סאולה, מכיר את הספרות הזאת, וכנראה גם מקובל הרבה יותר חשוב, כמו רבי משה דליון, הכיר, ואני עוד לדבר על זה, תפיסות הודיות מסוימות. הספרות ההודית היפה, היא לא ספרות יפה במובנים שלנו. היא ספרות שיש בה מסרים. היא לא סיפורים סתם. הם סיפורים שבאים מתוך עולם הרבה יותר מורכב. והם נושאים את המסרים של אותו עולם. כך שמי שקרא ספרות יפה, לא רק קרא איזה מעשה מסוים, אלא הדברים האלה עוצבו כדי למסור משהו. למשל, התפיסה המפורסמת שהעולם הוא אשליה, מאיה. תפיסה בסיסית בתוך העולם ההודי. פתאום אנחנו מוצאים בימי הביניים ויכוח נגד התפיסה הזאת. אותו יצחק עם סאולה, משה דליון, ועד מאוחר יותר בקבלת צפת, פתאום יש מלחמה נגד התפיסה שהעולם הוא אשליה. כיוון שאם אתה מאמין שעולם אשליה, הרבה מצוות אין להם טעם, ודנים על זה בייחוד בקשר למנהגי אבלות. שמדי אשליה אין לך מה להתאבל. כאן זה ברור שמשהו עוצב בעולם היהודי כנגד התפיסה של המאיה ההודית. אז זו דוגמה כיצד מסרים שנמצאים בסיפור, הם גורמים לתגובת נגד בתוך העולם הקבלי, כמעט כל אלה שמדברים על זה הם מקובלים, הם לא מקבלים את זה, עד הבא שאנחנו נראה, אבל ברור שיש כאן תגובה, בעלת אופי הלכתי למעשה, אבל זה נמצא בקבלה, ולא אנשי הלכה מדברים על זה. ומשום כך, בעיית ההשפעה זה לא איזה בעיה פשוטה, שהם לקו והושפעו וכו'. הרבה פעמים ההשפעה היא עניין שאתה יוצא נגד, ואתה רוצה להדגיש דווקא שאתה יוצא נגד ערכים אחרים. אבל יש גם השפעות די ישירות של דברים קלאסיים בתוך המיסטיקה ההודית, כמו יוגה. היוגה של פטנג'לי, לדעתי, השפיעה על מקובל, לדעתי חשוב, ששמו אברהם אבולעפיה, שיש לו פתאום שיטה של נשימות, שאין בעולם היהודי לפני, שלושה סוגים של נשימות, הדבר המאוד יוצא דופן, שנשימה מעכבת, זה כמו אצל לא הודים, שאתה צריך לעכב את הנשימה. כל זה חלק מתוך טכניקה מיסטית שהוא בנה,
ולי אין ספק שהדברים האלה הגיעו אליו מהודו. הבעיה איך הגיעו מהודו זה לא ברור לגמרי, אבל זה לא, זה דבר מאוד מסובך. משום שהיוגה של פטנג'לי תורגם לערבית במאה ה-12, סוף ה-12, תחילת ה-13, על ידי מלומד ערבי ששמו אל-בירוני, כך שלמעשה זה היה באופק התרבותי של יהודים. לא כל אחד התעניין כמובן בשיטות של נשימות, אבל מי שרצה לבנות טכניקה מיסטית, שבנויה על הזכרות של שמות האל או של צירופי אותיות, היה צריך גם לשלוט על הנשימה. ואפשר לראות כמה דיונים שנמצאים אצל אותו אברהם אבולעפיה בשנות ה-80 של המאה ה-13, שהוא נותן הוראות די מדויקות כיצד לנשום. הדברים האלה נשארו בתוך כתבי היד, הדברים האלה לא נעלמו מה-13. זה לא שמישהו כתב וזהו. אפשר לומר שהחיבורים שבהם שיטת הנשימות הופיעה, נשארו בעשרות כתבי יד. עכשיו הם יצאו לאור. בעשרות כתבי יד, ורק אתמול בלילה קראתי כתב יד, שיש בו השיטה הזאת, של אבולעפיה, שהיה ברשותו של מייסד חב"ד, הרבי מלובביץ'. למשל, היה לו, לדעתי היה לו עוד ספר של אבולעפיה, אבל ספר שבו השיטה הזאת נמצאת, הייתה ברשותו, ידוע לי שהיה לו עוד עותק של הספר הזה, אבל אני עוד לא זיהיתי אותו, אבל אחד אתמול זיהיתי, ממש כתוב על זה. זה עד, אנחנו מדברים עכשיו, עד התחילת המאה ה-19, כתבי היד האלה נפוצו ולא נחקרו. אפשר לראות איך הדברים האלה הפכו להיות חלק מתוך המיסטיקה היהודית. אני לא יודע מה הרב מלובביץ' שהשתמש בחלקים האלה של כתב היד, אבל שהדבר הזה היה נגיש, והיה, נאמר, לא נתפס כדבר משונה. אין מקורות יהודים לדבר הזה. והספרים האלה לא צונזרו. להפך, הם פשוט השתמרו בהרבה מאוד כתבי יד. מלמד שאיכשהו התרבות היהודית יכלה לסבול או לקבל גם תפיסות שמוצאם מהודו. זו דוגמה לדעתי חשובה מאוד בגלל שהיא נוגעת למעשה לחלק הכי התנסותי של המיסטיקה היהודית, ולא רק תפיסות עולם כמו העולם הוא אשליה או מתמטיקה וכולי, אלא פה אנחנו מדברים עכשיו על אחד הדברים החשובים, לפחות באסכולה אחת בקבלה, שהתגלגלו במשך דורות. כמובן, כל הצד הטכני התנסותי הוא הדבר שתופס היום לא רק את העולם היהודי במובן הכללי, אלא דווקא את העולם החרדי. והספרים שאני מדבר עליהם, חיי העולם הבא וספר אור השכל, נתפסו לפני שני עשורים, ונמכרים במאה שערים במשך 20 שנה, בלי שום בעיה, ואף אחד לא אומר שום דבר, לא היה שום סקנדל. ויש קבוצות שמתרגלות היום בישראל את הטכניקה הזאת. אז זו דוגמה, לא דוגמה תיאורטית, זה לא שקיים ספר, אלא אנחנו רואים שבאופן די תמוע מבחינתי, יש תקיעה של הטכניקות האלה, דווקא במאה שערים. זה לא רק במאה שערים, אבל זה אלה שהדפיסו הם אנשי מאה שערים. המקום היחיד שאפשר לקנות אותם זה מאה שערים, ולא בחנויות רגילות. ולמרבה הפלא אין שום בעיה
למכור אותם, ואני מחכה לרגע שמישהו יאמר משהו נגד זה ויהיה סקנדל. זו דוגמה שאפשר לבסס אותה. אמנם אין לנו בדיוק את המעבר, את איך הבולאפיה הכיר את זה, אבל כיוון שזה היה בערבית, הוא היה קצת במזרח, אבל אני לא חושב שזה מה שקובע כאן, מלמד שהמעבר התרבותי היה פתוח, ועל הנושאים האלה התקיפו אותו על הרבה מאוד דברים, אבל לא על זה. התקיפו אותו על זה שהוא חשב שהוא משיח, שהוא נביא, יש התקפות עליו, אבל זה לא עורר שום בעיה עד כמה שאני יודע כיום. ואני רוצה לעבור עכשיו לנושא אחר, והוא, איזה מידי עניינים הודיים היו ידועים לדמות מרכזית בתוך המיסטיקה היהודית, ולא איזה מישהו, והוא רבי ישראל בן אליעזר, בעל שם טוב, או בעיקור רבשט, והוא מייסד החסידות. זו דמות היסטורית, זאת אומרת, זה לא אגדה, יש המון אגדות עליו, אבל הוא עצמו היה קיים. בראשית דרכו, הוא הלך, הוא עשה תרגילים, נקרא לזה, של המלחמה הפנימית, שגם זה עניין הודי. ויש לנו עדויות, טקסטים, שהוא מדבר על על מלחמת היצר, והתבודד בקרפטים, שבועות וכו', אבל כנראה שזה לא סיפק אותו, או פגש תפיסות אחרות. לדעתי, בחלק האחרון של הקריירה שלו, הוא אימץ תפיסה הודית אחרת, והוא התפיסה שעולמו אשליה. תפיסה שהייתה קיימת אבל בעולם היהודי, אבל נדחתה. אבל אני אדבר עכשיו על מישהו שהוא מכיר את זה ולא דוחה, אלא הוא מקבל אותה. במשל, כך קוראים לזה, שנקרא משל החומות, שדעתי נכתב בעשור האחרון של חייו. הוא מדבר על זה שהאל ברא את העולם, באחיזת עיניים, אני מצטט, אחיזת עיניים. זו אמירה מאוד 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 יוצאת דופן בעולם היהודי. שהאל מתעסק באחיזת עיניים, אוחזת עינינו. אז הביטוי הזה הוא ביטוי יוצא דופן לגמרי. ובהמשך המשל, הוא מספר איך אנשים שלא מבינים שהעולם הוא אחיזת עיניים, מתאמצים כל הזמן להגיע לאל, כיוון שהם מקבלים כנתון אמיתי, שכל מיני דברים בעולם הם לא אשליה, הם נלחמים עם הדברים האלה, אבל הם לא מצליחים להגיע. מי מצליח להגיע? מה שנקרא בן המלך, אחד שבסוף הוא מבין, שכל הבעיות, או מה שנקרא, החומות שנבנו כדי להפריד בין אדם ובין האל, אינם אלא אשליה. אז פה אנחנו מדברים על סיפור שהשתמר בכמה נוסחים, אצל כמה מחברים, קודם משפחת הבשט, אצל נכדו, רב משה חיים אפרים מסוזליקו, וגם אצל רבי נחמן מברצלה, וגם אצל הסופר של הבש, רבי יעקב יוסף מפולנוע, כולם מצטטים את זה בנוסחים שונים, אבל המילה החשובה, אחיזת עיניים, מופיעה תמיד, וגם המסקנה. והנה דוגמה, לדעתי בעלת משקל רב מאוד, בהתפתחות החסידות. לפחות בכיוונים מסוימים.
והשאלה היא, איך הבשט יכול היה לדעת דבר כזה? התפיסות שלנו, כמובן של המיסטיקה היהודית, אין תפיסות שאפשר לקרוא להן אירוצנטריות. הדברים האלה קרו בדרך כלל באירופה, נכון שיש צפת. אבל צפת זה מאגרים שבאו מאירופה. בגדול, העולם המיסטי היהודי נחקר בהקשר או של התרבות הערבית, או של המיסטיקה הנוצרית, כמקורות יחידאים, בעלי חשיבות, מבחינת השפעה חיצונית. אבל המצב הוא מסובך, כיוון שהעולם היהודי הכיר דברים, ואני אביא איזה דוגמה או שתיים, וגם מושפע מהדברים שלא בא לא מעולם הנוצרי ולא מעולם הערבי. לדוגמה, אותו אברהם אבולעפיה שהזכרתי קודם, הוא נסע מספרד לעכו, הוא חיפש את, כנראה את עשרת השפטים. למה נסע לשם? בגלל שהמונגולים כבשו את ארץ ישראל. זה היה ידוע באירופה. הוא חשב משום מה שהמונגולים הם עשרת השפטים. אז בחור צעיר עוזב את תודלה ונוסע לעכו כדי להיווכח שהמונגולים האלה לא בדיוק בני ישראל. הוא הגיע לשם לפני מלחמה מכרעת בין המונגולים ובין הממלוכים. המונגולים הפסידו, כך ארץ ישראל נכנסה עד 1918 לשלטון אסלאמי. אבל עקבות של הניסיון הזה נמצא אצל אבולעפיה שהוא חשב שהוא משיח, כיוון שהוא חשב שזה זמן המשיח, ובאים שבטים מנהר סמבטיון, עשויים למוטט את העולם הנוצרי ואת העולם המוסלמי, אין לזה שום משמעות אחרת. אז גם כשהוא חזר לאירופה, הוא האמין שהוא חי בזמן הגאולה, ולמעשה יש לנו משלים שבהם הוא מתאר גם את המונגולים בצורה חיובית, שלא כמו הנצרות והאסלאם. אבל כנראה הוא עשה שיעורי בית, ויש בחיבורים שלו מילים טטריות. הוא כותב ככה, טטר, לשון טטר, הוא עושה גמטריה עם מילים טטריות. ולפי המילונים שבדקתי, הדברים האלה נמצאים שם. זאת אומרת, אי אפשר ללמוד באירופה. זו דוגמה מסוימת שהמגע היה קיים. יכול היה להשפיע על תפיסה של בן אדם, למרות שהמונגולים האלה לא היו מיסטיקונים גדולים כנראה, ואחר כך הם הפכו להיות מה שהפכו. הם מוסלמים למעשה. אבל הדוגמה החשובה, ואני חוזר לעניין של הבשט. אם תסתכלו בתולדות החסידות, ובכלל זה בספר אב קרס שיצא לאור לפני שנתיים באוניברסיטת פרינסטון, תראו שהחסידות הופיעה באירופה, מזרח אירופה, פולין, גליציה, כל מיני שמות נורא נחמדים. וזו חלק מתפיסה אירוצנטרית. החסידות הופיעה קודם באימפריה העותומנית. הטורקים שלטו בחלקים גדולים לזמן ארוך, לא זמן קצר, לפני שהרוסים כבשו את המקומות האלה או האימפריה האוסטרו-הונגרית. מבחינה זאת, החסידות הופיעה באיזה מקום שהוא
צומת דרכים, שזמן מה היו שם טורקים, והיו שם צופים, היו צופים 100%, לא שהיו צבא טורקי. צבא טורקי זה דבר אחד, אבל הקומסרים של הצבא הטורקי, של האינצ'רים, היו צופים. וכל מי שרוצה לראות, יכול לנסוע לבודפסט, ויראה קבר שייך. הטורקים רצו להגיע והגיעו לבודפסט, וכבשו אותה והלכו לווינה, שם נעצרו, אבל בבודפסט יש לנו קבר שייך של צופי. דהיינו, החסידות הופיעה, לפחות בראשיתה, במקום שהיה מלא תפיסות שונות. עכשיו אני חוזר לבשט. האם בתפיסות השונות האלה היה גם עניין הודי? טורקים וטטרים זה לא בדיוק הודי. האם ייתכן שהיו דברים הודים לפני הבשט? והם השפיעו על המשל, מה שנקרא משל החומות. תתפלו לדעת שכן, והדברים האלה זה לא מסורת בעל פה, אלא יש בידינו ספר, שהוא היה בסלר בזמנו. ספר ששמו מאורעות שבתאי צבי. ספר שנתפס ב-1814, ואותו בית דפוס שנתפסו, מה שנקרא שפחי הבשט, חיבור הגיאוגרפי שמספר על מעלות הבשט. החיבור לא עוסק בענייני הודו, הוא עוסק בשבתאי צבי. אבל יש שם דפים שכתוב בעברית. דלאי למה, לאסה, תיאורים של ריטואלים הודים. בצורה שאי אפשר בכלל להתווכח, אין? הכל כתוב בעברית, אתם יכולים פשוט לראות שכתוב דלאי למה, כתוב לאסה. איך הדברים האלה יכלו להגיע? זו שאלה חשובה מאוד, אבל זה אי אפשר להתווכח שהדברים הגיעו. ואנחנו לא מדברים על איזה שורה או שתיים, אנחנו מדברים עכשיו על תיאור של 2-3 עמודים, מפורט, באותיות עבריות. אני חוזר עכשיו לסיפור, זה לא כל כך מפתיע אם אנחנו מבינים שבסוף המאה ה-18 ועד לא מזמן, הודו הייתה מושבה אנגלית. והיו גם יהודים שהלכו לשם, ויש בידינו ספר. שנכתב ב-1790, זאת אומרת, 20 שנה, 25 שנה לפני שהדפיסו את מאורעות שבתאי צבי. ספר שכתוב, חצי אנגלית, חצי עברית, שמתאר את המוסר בטיבט. זה בעברית, זה נתפס, זה לא מצאתי בזה כתב יד. כך שהמגעים האלה היו אפשריים, והבש לא היה צריך לנסוע להודו, כדי לקחת שיעורים. הוא יכול היה להיוודע ממסורות, כדוגמתם, נמצאות במאורעות שבתאי צבי, או באותו ספר על תורת המוסר הטיבטי. נכון שהיה כתוב אנגלית, אבל יש גם תרגום עברי. אני מניח שאנחנו רק בהתחלה של מחקר. שהמעבר, למעשה, של סוגים שונים של הגות הודית לאירופה, שינה במידה מסוימת את מה שקרה באירופה. הדבר הזה נעשה כבר לגבי הפילוסופיה האירופאית מסוף המאה ה-18, מאה ה-19, עד כת מאה ה-20, איזה עיתונאי, אבל כנראה עיתונאי טוב מאוד, שכותב בלומונד, כתב ספר, על
התקבלות רעיון העין בתוך ההגות הפילוסופית האירופאית. ולדעתי הוא מוכיח שהרבה הוגי דעות אירופאים, בייחוד בגרמניה, אבל לא רק בגרמניה, הם מתייחסים ולוקחים מהעולם ההודי, במפורש. כך שהתרבות היהודית היא לא כך יוצאת דופן מבחינת האפשרות של יניקה, של חומר שמקורו בהודו, שהגיע לאירופה והשפיע. ואנחנו מדברים על ספר רציני, כבר הוא לא נמצא בעברית, ספר קשה, אבל ספר מרתק, שבו אנחנו רואים איך המחשבה האירופאית השתנתה בגלל המפגש עם תפיסות העין ההודי. אלה הם פשוט דוגמאות שעוסקות בשלבים שונים במיסטיקה יהודית, שעד עתה לא הסתכלו בצורה כוללת לתופעה הזאת של השפעה הודית. ויש נושאים שעדיין טעונים מחקר. אני אביא דוגמה אחת בולטת מאוד. אחד הספרים בעלי ההשפעה הגדולה ביותר על המיסטיקה היהודית הוא ספר ששמו ספר יצירה. ספר שיש בו כל מיני אלמנטים, אסטרונומיים, מגיים לדעתי ומיסטיים, אבל יש שם תופעות דקדוקיות שלא נמצאות בעברית. לפי דעתו של פרופסור דוד שולמן, להשפעה הודית. אם יש השפעה הודית על ספר יצירה, ואני אומר את זה בזהירות גדולה מאוד, הרי המיסטיקה היהודית, לפחות בנושא מאוד מסוים, שהוא חשוב דווקא למיסטיקונים שעוסקים בטכניקות, והבעיה איך אתה מבטא, בא מהודו. אלה נושאים שלמעשה כל אחד טעון מחקר יותר מפורט מה שנעשה עד עכשיו, ואנחנו נקבל תמונה קצת שונה מהתפיסה הבסיסית אירופית של התפתחות הקבלה, כמובן מהמאה ה-12 ועד היום למעשה באירופה, מאשר השפעה או מוסלמית או נוצרית. אני לא שולל את ההשפעות האלה, כדי שזה יהיה מובן. אבל העובדה שהספרות היפה המשיכה, עד הבשט, הבשט מצטט את בן המלך והנזיר, במפורש, לוקח משם סיפורים. הדברים האלה לא קיבלו את מקומם, לדעתי הראוי, בתוך מחקר המיסטיקה היהודית. כמובן, היום הדברים האלה נפרצו. כיוון שיהודים הולכים להודו, לומדים ומביאים משם, מתרגמים וכולי, זאת לא שאלה אם יש מגע או אין מגע. אבל אני רוצה לדבר, זה פשיטה, ספרים שלמים. The Jew and the Lotus. אנשים שולחים לדלי למה, דלי למה בא לפה. פגשתי דלי למה, לא כל כך התעניינתי במפגש הזה, אבל רצו שאני אראה אותו. בסדר. בא לארץ, ללמוד מהיהודים איך לשרוד. כי הוא בגלות הרי. אז זה מה שעניין אותו, איך לשרוד. אני לא יודע איך שורדים. הוא שאל אותי, אני אמרתי לו, אם אתה רוצה לשרוד, תשתנה. זה קצת הביך אותו, והוא אומר, תראה, בתור אדם אני משתנה, אבל בתור איש דת אני לא משתנה. אז בסדר. היום זה לא בעיה, אבל אני רוצה לדבר עכשיו על משהו אחר שקרה בעקבות המפגש המודרני, היום, בין הודו ובין היהודים. כמובן שיש הרבה יהודים שנתפסו לבודיס בארצות הברית, זה פשיטה. שיש הרבה ישראלים שנוסעים ולוקחים שם שיעורים, זה פשיטה. אבל
כתגובה לתופעה הזאת, נכתבה ספרות אנגלית בעיקרות, שמנסה לתת אלטרנטיבה לתפיסות ההודיות בתוך הקבלה. זו ספרות בעלת השפעה גדולה בארצות הברית, קצת גם בארץ. רב, ששמו אריה קפלן, והדברים התפסו באחר שנות ה-80, הוא כתב כתפה לפני זה, הוא נפטר אז, הוא ניסה, יחד עם עוד תלמידים שלו, פרל אפשטיין, לכתוב ספרים שנותנים אלטרנטיבה להודו, בתוך ספרות הקבלית. הם מדגישים כמובן את כל הצד הטכני שדיברתי קודם. אז פתאום יש לנו ספרות שמגיבה להודו, בלי להגיד את זה, אבל זה ברור לגמרי. כל מי שקורא, לדעתי, לא הכרתי אותו, אבל ברור לגמרי, שהוא רוצה לתת אלטרנטיבה אורתודוקסית למה שאנשים מחפשים בהודו. והדבר הזה ניכר גם בין רבנים אורתודוקסים חרדים במאה שערים היום. שהם מוכנים לשמוע משהו על הודו, לקחת מה שאפשר לקחת, בלי להגיד שהם אומרים. טוב, בשיחות הם אומרים, אבל כשכותבים לא אומרים כל כך. שזה השפעה של חזרה ליסודות מסוימים במיסטיקה יהודית, שהם נחשבים לבעלי פוטנציאל, להציע ליהודים צעירים מה שהמיסטיקה ההודית הציעה. בינתיים, אני אביא דוגמה מעניינת, אם המיסטיקה ההודית הייתה בעלת ההשפעה גדולה מאוד במערב אירופה ובארצות הברית, מדיטציה טרנסצנדנטלית, נכון? מי מדבר היום על מדיטציה טרנסצנדנטלית? מישהו שמע לאחרונה את זה? אבל לפני 20 שנה, זה היה אין. פעם ראשונה שהייתי בקליפורניה, לקחו אותי לאן? הם עליבו, שם כל המקדשים ההודים, זה מה שיש להראות. אני הייתי מאז עוד כמה פעמים בקליפורניה, אף אחד לא הולך לשם. לאן הולכים עכשיו? למה שנקרא מרכז הקבלה שנמצא בבולוואר פיקו בלוס אנג'לס, שכל הכוכבניות הולכות לשם. וזה היה מעניין לראות את המעבר הזה ממליבו לפיקו, תוך 20-25 שנה. כך שזה נושא פורה מאוד והרבה מאוד בחינות, לראות את המשחק הזה. בין ההודי ובין היהודי. נכון שההבדל הוא רק יהוד אחד, אבל זה יהוד בעלת משקל, זה תוספת בעלת משקל. טוב, אמרו לי 45 דקות, אני חושב שהגעתי בדיוק ל-45 דקות. אם יש עוד שאלות, אני מוכן לענות או להוסיף. כן. רגע, אני רוצה לפתוח את המיוט, אני אקח לי שנייה, לכולם, רגע. כן, את רוצה להיות רומנטית במקומי? כן, אפשר פה לדבר, אני פתחתי לכולם את ה... טוב, אז את רומנטית, טוב. איתן אמר, תסגור, מי שרוצה ידליק לעצמו. אוקיי, אז אני סוגר למי שרוצה ש... למה? אני סוגר לכולם. אבל רק אתה חלק טוב. מי שרוצה שיפתח לעצמו, בסדר, נעשה את זה ככה. אני מוכן לפתוח בשאלה, עד שאחרים לא יתביישו. שני דברים. דבר אחד, יש פרופסור דל, אתה מושתק, אתה גם צריך להדליק את עצמך, שתוכל לענות. אתה מושתק, אתה צריך להדליק לעצמך כדי שנוכל לשמוע אותך עונה, איתמר השתיק את כולם. הבנתי, עשיתי. שאלתי ובקשתי.
יש לפעמים מיתוסים, כמו מיתוס הצמצום, שדומה יותר מדי למיתוסים הודי. כלומר, נכון, את כתבת עליו שהוא קדם הארי, אבל הוא בדרך כלל מייחסים אותו לארי כי הוא פיתח אותו יותר מכולם. השאלה האם יכול להיות שגם צפת במאה ה-16, כחלק מהמרחב האסייתי, האם יכול להיות שהיה בתקופה הזאת של המאה ה-16 השפעות הודיות? כי כשאני קורא את המיתוס בתיאורו של הארי, זה במיוחד הפרשנות החסידית היותר מאוחרת, שזה לא הסתלקות, אלא עם אום האור, זה too close למיתוסים שאנחנו מכירים רק מהמזרח. והדבר השני, כיוון שהזכרת אחיזת עיניים, האם אתה באמת סבור שהביטוי אחיזת עיניים אצל הבשט הוא אונתולוגי, או שאולי הוא רק הכרתי? טוב, העניין הצמצום הוא דבר מסובך מדי כדי שאני אכנס פה בפורום הזה. המונח הזה צמצום יש לו היסטוריה ארוכה בקבלה, מראשית הקבלה, ויש לו היסטוריה גם לפני זה בתוך העולם היהודי. אני כתבתי על מראשית הקבלה, כתבתי על לפני הקבלה, עוד לא הספקתי לכתוב, יש לי חומר, וזה ברור שהמקובלים לא המציאו את זה. שום דרך שהיא, כתוב צמצום, שהאל צמצם את שכינתו בין שני הקרובים, וכתוב שחור לגבי לבן. וזה קשור למקדש, איך האל נכנס לתוך המקדש, במקום הצר, שבקודש הקודש. אז זה סיפור ארוך שאני לא יכול להיכנס כרגע. מה שקורה בצפת, כמובן אנחנו מכירים את קבלת צפת, כאילו היא עוסקת בתורת הצמצום. זו הגזמה הפרועה של חוקרים שחיפשו משהו מרתק. מבחינה תיאולוגית, כדי לתת אלטרנטיבה יהודית לתיאולוגיות של פילוסופיה אידיאליסטית. לדעתי, קורדוברו כותב על זה לא מעט. ובאיזה מידה הארי כותב על זה, אני לא יודע. למשל, בספר הראשון והיחיד שהארי כתב, הפירוש זה ספרת דסינותא. אין צמצום בכלל. בכלל. לא שאין. הרבה אין בכלל. איך פתאום הדבר הזה הפך במחקר לדבר כל כך חשוב? זה לדעתי חלק מתוך איזה חיפוש עצמי של החוקרים. מה הייתה השאלה השנייה? לגבי הבשט. יש שני דברים. לגבי הבשט, יש התחלת המשל, שהוא אומר שהאל ברא את העולם בחיזת עיניים, שזה אונתולוגי. אבל יש סוף העולם, סוף המשל, שהוא אומר במפורש, עניין הכרתי. נמצא גם זה וגם זה, זה בהתחלה וזה בסוף. כך שזה לא... לדעתי, בכל הנוסחים של המשל, שני הדברים האלה נמצאים. טוב, יש פה שאלה שמגיעה מהצ'אט, השאלה היא כזאת, האם מצאת יחס היסטורי או פמנולוגי בין עץ הספירות לבין הצ'קרות ההודיות? טוב, זו שאלה קלאסית. בינתיים לא מצאת. אני לא רוצה להגיד יש, אין, אולי, לא מצאת. זה בגלל שיש טבלאות כאלה, אז מחפשים את ההגבלה. אני עצמי לא מצאתי משהו ספציפי. לגבי כשדיברתי על נשימות, אני מדבר על דבר מאוד ספציפי. נשימה משולשת, שיש באמצע נשימה מעכבת, שזה אין. עכשיו, מאיפה באות 10 הספירות? האם יש שם תפקידים דומים לשקלות? זה לא מספיק שזה דומה מבחינת הראייה החיצונית לדעתי. זה מחקר, כפי שאמרתי, צריכים לעבוד על זה. זה שאלה קלאסית ששואלים אותי, וזו התשובה הלא מספקת שאני נותן. אפשר לשאול שאלה? כן. אני רוצה לשאול
יש לי שאלה, אתה כל הזמן מדבר על זה שבעצם היהדות לקחה מהודו או מהתתרים, אבל יש את המדרש הזה שאומר שבעצם כאילו כל זה נובע מהיהדות, שזה בעצם הבנים של אברהם אבינו, שנולדו לו אחרי מות שרה. איך אתה מתייחס את ה... טוב, שם לא כתוב שזה הלכו אל הודו, שם לא כתוב ש... אברהם אבינו רצה להתפטר מהילדים שלו שלו עבודה, הוא נתן להם שמות של תומה. לא כתוב שהוא להודו. כתוב שהוא פיזר אותם, כאילו... כן, אז אלה דברים שהמסורת אוהבת, וכמובן, משתמשים בזה לא מעט היום במאה שערים. לא מעט ממש. אבל באיזה מידה יש השפעה יהודית, על עניינים הודיים, קשה לי להאמין, אני לדבר לגבי הודי הקלאסית, כן, לא מה שקורה היום. כן, היום זה סיפור אחר לגמרי, כן, אבל אתם מכירים את הסיפור המפורסם. באישה רוצה לדבר עם גורו. אמרו, אי אפשר לבוא ככה לדבר. היא אומרת, אני רוצה רק שלוש מילים. אז נותנים לו שלוש מילים, באמת, משה בא הביתה, בוא הביתה. זהו, אלה דברים של היום, אני לא יכול בכלל לזה להתייחס. זה סיפור פשוט שיש יהודים בעלי התעניינות, וזה הולך וגדל, למעשה. בגלל חוסר היכולת של העולם היהודי הדתי לתת אלטרנטיבה. אבל אני לא חושב שהעולם ההודי היה זקוק לתוספת שבאה מהיד. הקלאס, ההודי הקלאס. שיש כל מיני מדרשים שאפשר לטעון על זה, שזה הכוונה להודו, זה... אלה אפולוגטיקה פשוטה בשבילי. עוד שאלות? מישהו רוצה להגיד? אני אענה בצורה אחרת לשאלה. אולי החוכמה הכי מעניינת של היהודים היא לא רק מה שהם המציאו, אלא האפשרות לקחת מכל מקום ולא לדחות. אפשר לשאול משהו? טוב, אני לא מנהל את זה, אני לא יודע איך זה מנהל. לא, אני מנהל. יש שם פשוט רעש. שמואל, אני... כן. שמואל, אם אתה לא יכול לשאול, אני חושב את זה בצ'אט ואני אקרא את זה. אתה רוצה לכתוב? אני לא שומע. טוב, כן. לא הולך. מישהו אחר רוצה לשאול משהו? אוקיי, אפשר עכשיו? כן, כן. לא, אתה פתוח פעמיים. נראה לי שאתה פתוח על שתי תוכניות. עומר, אתה רצית לשאול? לא שומעים אותך, עומר, לא שומעים אותך. אתה עלה את הווליום אצלך. אולי הווליום קבוי או משהו. רחלי, רציתי לשאול משהו, רחלי. אני יכולה, כן, אני אשאל שאלה, אני מקווה שאני נשמע טוב. כשדיברת על הצ'קרות מול הסרט, מול עשר הספירות, בדיוק השבוע קראתי את הספר של חביב הפדאיה, פסיכואנליזה וקבלה, והיא מוצאת שם דמיון. כשאתה אומר שאתה לא מצאת קשר, זה אומר שלא מצאת את זה באופנישדות או בספרות שלהם, אבל דמיון כן יש? תראי, כשלוקחים ספרויות עצומות ומשווים ביניהם, יש סיכוי תמיד למצוא משהו שדומה למשהו אחר. זאת לא השאלה, אם יש משהו דומה. השאלה, מה התפקוד של השקרות, מה התפקוד של הספירות?
לא הדמיון, אמרתי, הדמיון החיצוני, אלא התפקוד. כי אם זה מתפקד אחרת, אז בסדר, אז יש איזשהו דמיון, או שהוא מקרי או שהוא לא מקרי, אבל הוא לא בעל משקל. אתם מבינים? זה לא מספיק לומר, תראה, יש איזו מילה שלקום מפה ולשם. לא אמרתי, מלחמת, המלחמה הגדולה, אז מופיעה בעולם היהודי. אני מדבר עכשיו, כשדיברתי על סיפור שלם, בעל מבנה מסוים, שמעמיד שני סוגים שונים של פעילות אנושית. וזה עובר, ומתפקד בדרך התרבות. איך הספירות מתפקדות בעולם היהודי? אין לנו מושג, אין ספר, עד עכשיו, עד הרגע הזה, שבו יש פירוט של התפיסות השונות של הספירות, איך הם נתפסו, איך הם תפקדו, כך שכל אחד יכול למצוא מה שבא לו. הרי זה כל כך אין לבוא לומר שזה דומה, כמו שזה אין להגיד שזה דומה לפרויד, ודומה לאויום, ודומה לזה, ודומה. לפעמים יש איזשהו דמיון, לפעמים יש קשר היסטורי, לפעמים יש קשר היסטורי, אבל זה לא חשוב. לפעמים יש קשרים מעניינים. ואני כתבתי על הדברים האלה, הייתה נטייה בחקר הדתות, משנות ה-30, לחפש את המשותף, בייחוד במיסטיקה. וזה בכינוסים שנערכו בעיירה שוויצרית מאוד יפה, אסקונה. כינוסים ששמעו אירנוס. כל שנה, במשך כמה? 80 ומשהו שנה, התווספו חוקרי דת חשובים מאוד, כאשר השאלה שעמדה מאחורי זה היה לחפש איזו דת חדשה שהיא מאחדת בין הדתות. זו הייתה נטייה מאוד חזקה. היו חוקרים ששיחקו את המשחק, כי זה היה נורא נחמד לנסוע שם לשבועיים, במקום באמת יפה. ויש אנשים שהיו יותר רציניים, כמו גשום שולם למשל, שהוא לא רצה לשחק את המשחק הזה. לחפש את המשותף. מדוע חיפשו את המשותף? זו שאלה מסובכת שלא יכול להיכנס כרגע, הסיבות. אבל שזו הייתה הצהרה, זה ברור לגמרי. הגברת שנתנה את כל הכסף, שאנחנו מדברים על מיליונים אגבי מיליונים, בצורה מפורשת, כדי לחפש את הדבר הזה, זה ברור לגמרי. אני לא מחפש את הדבר הזה, את המשותף, כשאני רואה את המשותף, כמו ששמעתם, אז אני אומר, אני לא מתנזר. אבל החיפושים האלה שהקבלה יש בה גם הודו וגם פרויד וגם יונג וגם לא חשוב מה. הרי כמה ספרים נכתבו לאחרונה, שבקבלה יש המפץ הגדול, נכון? אני לא משחק את המשחקים האלה. זה משחקים נורא נחמדים לאנשים שרוצים תשומת לב, שיזמינו אותם להרצאות, שיספרו את הסיפור. אני לא רואה תרומה משמעותית להבנה, אלא טשטוש. אני מצטער על התשובה. הכל טוב. יש פה שאלה של עומר, שהוא לא יכול להדליק את הסאונד שלו, אבל הוא כתב בצ'אט, בדתות הודו יש שם למצב האולטימטיבי של האדם, מוקשה, נירוונה וכו'. האם במיסטיקה היהודית יש שם למצב האולטימטיבי של האדם? יש שמות רבים. יש דביקות, יש התאחדות, יש שלמות, אבל הדבר הקרוב ביותר שאני מכיר הוא קטע קצר מאוד, חצי שורה,
שימצא באותו ספר של אברהם אבולעטף, אנחנו קודם חיי עולם הבא, ששם נאמר שאדם צריך להיות עם האל, זהו, בדבקות עם האל. מוטל לו לעזוב את זה, והביטוי שמופיע שם לברוח מזה, רק כשצריכים אותו, כמו שכל הפוליטיקאים שלנו. זה, הם מרגישים שצריכים אותם. אבל הוא משתמש במונח לברוח. יש פה הגבלה מסוימת לעניין של נירוונה, כי הנירוונה זה לא דבר שאתה הולך לאיבוד וגמרת את התפקיד, אלא לפעמים אתה צריך לחזור. ולחנך את אחרים. אבל אני לא בטוח שפה יש השפעה של העניין של נירוונה, יש פה מצב מעניין לדעתי, דומה. אפשר לשאול שאלה? כן. זו שאלה כללית מהסוג שהאנשים בכנסים האלה שאתה מדבר עליהם, אולי היום מתעסקים בהם, ההשוואה בין נשים במיסטיקה, אני יודעת שהיו גורויות ויוגיות ודקימיז וכל מיני פיגורות של מורות רוחניות במיסטיקה ההינדואית והבודיסטית, וגם באסלאם היו משוררות ומיסטיקניות, רק ביהדות לא היו. וזה טוב או רע? אז מה השאלה? זה טוב או רע שזה? רע. איך אפשר להסביר את זה? שחצי מהאוכלוסייה האנושית כלל לא בא לידי ביטוי במיסטיקה היהודית, ואפשר להגיד בדת היהודית. טוב, זה עניין של הערכה. זאת אומרת, מה שמובנה בתוך השאלה, היא שמיסטיקה זה דבר טוב, ונשים שלא נמצאות שם הפסידו דבר טוב. אבל אם מסתכלים מהזווית היהודית, זה לא כל כך ברור. האם זה ברור לכם שללכת לישיבה וללמד מהבוקר עד הערב, זה דבר כל כך טוב? על פניו זה מה שהיהודים רוצים לעשות, זה כאילו המצווה, לא? אז אולי מצווה אחרת יותר חשובה, והוא פרו ורבו, היא אלטרנטיבה. וזה קשה לעשות בלי נשים. אולי היה אידיאל נוסף, לא האידיאל שאנחנו, האידיאל שאת אומרת, זה דבר שהכניסו ליהודים, שיהודים עם הספר רוצים ללמוד וכל זה. כל זה בלוף. כמה יהודים למדו משך ההיסטוריה? אפילו לא אלפית מהיהודים. זה, כל זה עם הספר, כל זה מיתוסים. להרג בעולה של תורה? סליחה. התפיסה שהיהודים, היום יש אולי פי כמה יותר מה שהיה אי פעם. אבל אם תסתכלו אפילו היום באירופה, בארצות הברית, כמה אנשים לומדים בישיבות. ואני אומר, היום זה מצב יוצא דופן. אם זה אידיאל, אז היו צריכים להיות אלפים במשך ההיסטוריה, כך שהדבר הזה הוא קצת מסובך. רוב היהודים לא למדו, הרוב העצום, לא ידעו עברית. הם למדו בחדר ואחר כך הם צריכים לעבוד. אבל הייתה מצווה אחרת שהייתה לדעתי יותר חשובה עבורם. והיא מצוות פרורו, שעל זה לא היה ויכוח. לנשים הייתה אפשרות להשתתף במצווה הזאת, שלדעתי יותר חשובה, באופן יחסי בתוך העולם היהודי, מאשר תלמוד תורה. אז למה לא לראות בזה מימוש? בואו נעשה השוואה מדומיינת. ניקח 10 נשים יהודיות חרדיות, ו10 נזירות. נעשה משאל, מי מרגישה יותר טוב? מי הייתה מעדיפה להתחלף? האם זו שאלה מעניינת? נכון שאפשר לעשות את זה? רוב הנשים הכריחו אותם להתחתן,
כמו שהכריחו את הנזירות ללכת למנזר, זה לא, רוב הנזירות לא הלכו לשם בגלל מיסטיקה. או... אתה מדבר על מנזר בנצרות? או מנזר בטיבט? נצרות, כן. אז ברור שההישג של הופעה של ספרות מיסטית בולטת באסלאם ובנצרות, קצת בהודו, לא הרבה, לעומת מה שקורה בעולם היהודי. אבל מהו המחיר? המחיר שאנשים שילמו בחיים הפרטיים, והקבוצה או הקהילה או העם, שילם במיליונים של ילדים שלא נולדו. מה היה עדיף? שיהיו לנו 50 ספרים של מיסטיקאיות, או 10 מיליונים של ילדים? האם מישהו יכול לתת תשובה? מבחינת התפיסה העצמית של היהודים, ולדעתי גם תפיסת העצמית של נשים היום, אני לא רוצה להיכנס כרגע, זה סיפור מאוד מסובך, תרבותי. כמו שהייתה שטיפת מוח, שתלמוד תורה, כל היהודים למדו תלמוד תורה, שזה אפילו לא 1%, אבל ככה מציגים אדם. הייתה שטיפת מוח שצריכים להוליד ילדים, גם זה שטיפת מוח. השאלה היא עכשיו, האם אנשים היו מוכנים להתחלף עם מיסטיקניות נוצריות? אני לא יודע כמה מיליונים או עשרות מיליונים של נשים שהיו במנזר שילמו כדי שיהיו איזה 20-30 ספרים על מיסטיקה, שלא ברור לי אם הם כתבו אותן, כיוון שכל ספר כזה עבר עריכה של הכומר המבדל. אני לא רוצה לתת תשובה. אני מעמיד רק את הבעיה. שלום? כן. שלום? משה, אני סקרן על הספר שהזכרת מ-1720, הספר שמזכיר את, נדמה לי 1720, שמזכיר את להסה ואת הדלאי למה? כן. שיחליפו ביהדות את האנשים לעבוד. הזכרת ספר. לא בעד שיחליפו. אבל לאפשר. 1720, שמזכיר את הדלאי בעברית ובאנגלית, שמזכיר את הדלאי למה ואת להסה, מה הספר? הספר על דלאי למה, שמו מורות, שבתאי צבי. אוקיי. כן, והוא נתפס כמה פעמים, לא פעם אחת, החל ב-1814. אוקיי, בסדר, חשבתי שהזכרת עוד ספר. וזה נמצא... במזרח אירופה, זה בקורת נתבא, זה מקום חסידי, זה דפוס חסידי. שלום. קודם כל תודה רבה, זה ממש מעניין. אבל רציתי רק לחזור לדיון שהיה לפני שנייה לגבי אנשים. אז נכון שדיברת על נשים בנצרות, אבל יש לנו גם מקרים של נשים בנצרות שהיו אימהות, היו נשים נשואות, היו לא מלומדות, ועדיין יש לנו כתבים מיסטיים שלהם. כלומר, עדיין יש את התנאים שאתה מדבר עליהם, שנשים ביהדות, ועדיין הנצרות כן הצליח להפיק מיסטיק, כתבים מיסטיים של נשים. כן, היו גם יהודיות כאלה, ויש לנו משוררות, בייחוד באיטליה, ויש לנו נשים שכתבו את הזיכרונות שלהם, זאת לא בעיה. אני לא, זה תשובה קלה. לבוא לראות לכם, הנה, יש עוד כמה ספרים שכתבו יהודיות. יש. אפילו היו צדיקות. הבתולה מלודמיר, נכון שלא הזכרתי את זה. כי זה לא התשובה האמיתית. אבל האם הכתבים שלהם נחשבים בסדר, ככתיבה מיסטית? כי יש כתיבה מיסטית נשית שהיא לא של נזירות. אני פשוט שואל, אני תוהה, כי זה באמת מסקרן העניין הזה. יש כאלה שלא נזירות, מה שזה. במאה ה-13, 14, היו
נשים כמו מרגרטה פורטה, ונכון. מה היה הגורל שלהם? את היית מוכנה? אבל מלבד מנגרד פורט, יש את מרג'רי קמפ, יש את מוכנה בשביל ספר כזה שהשרפו כמה מיליונים או כמה עשרות אלפים של נשים. אבל, אוקיי, אבל מרגרד פורט גם רצתה כאילו את המרטיריום הזה. ברגיטה, יש את ברגיטה משוודיה, יש את קטרין מסיינה, יש את אנג'לה אפולינו, כלומר, יש הרבה נשים שהיו עם קטרין מסיינה, לא. וסופם לא היה כמו זה של מרגרט פורט. כן, תראו. מלכתחילה ההשוואה הזאת היא מופרכת. העולם היהודי, אם משווים אותו לכל התרבויות האלה, הוא לא אחוז אחד. אנחנו מצפים שבאותו אחוז או על פית אחוז, בתנאים האלה, יהיה מה שהיה לזה לעולם המוסלמי ולעולם הנוצרי וכו'. עכשיו, זו השוואה שצריכים לקחת אותה מבחינה סטטיסטית. כמה יהודים ויהודיות היו, ומה היה באירופה, ומה היה באסלאם, ומה היה בהודו. אני לא רוצה לתת את התשובה הזאת. זו תשובה קלה. הטענה שלי היא טענה יותר עקרונית. האם תרבות שופטים אותה על סמך קריטריונים מודרניים שהם מחזיקים מעמד כמה שיחזיקו מעמד ואחר כך יהיו דברים אחרים? ומבקשים שבימי הביניים אנשים יתנהגו על פי תפיסות פמיניסטיות מודרניות. האם זה נורמלי מבחינה היסטורית? לא, אני לא חושב שזה נורמלי, אני לא חושב שזה נכון, בתור היסטוריונית אני לא חושב שזה נכון, אבל בימי הביניים יש עשייה, אבל יש עשייה כזאת. אני מקבלת את העניין של האחוזים, אבל גם ייתכן שיש משהו ששונה ביהדות באופן אינהרנטי, מאשר בנצרות, בתיאולוגיה הנוצרית, שזה גם סיבה, אני לא חושבת, זה לא קריאה לעשייה פמיניסטית. אני לא רוצה באמת להיכנס על העניינים, אלה עניינים גדולים, שאני לא מומחה גדול. ברור מה שאני אומר מבחינה סטטיסטית, נכון? זה דבר, לא צריכים להיות מומחה גדול כדי להבין שהיהודים היו אולי אלפית, אולי פחות. ואז שואלים למה באלפית הזאת אין מה שיש ב-999 אחוז. נכון שזה משהו לא... התשובה שלי הייתה, באיזו מידה שטיפת המוח בעולם היהודי ובעולם הנוצרי נתנה לאנשים שהלכו על פי זה סיפוק בחיים. ואני הצעתי לעשות מחקר. מחקר פשוט, נכון? יש יהודיות היום ויש נזירות. למה לא יעשו מחקר כזה? מה הבעיה? הרי כל הסיפור המיסטי, אני לא רוצה להיות פשטני, אבל בתחילת המאה, כשהמחקר היה עוד, נקרא לזה, די עם נטייה שלילית כלפי המיסטיקה, אז אמרו, מה זה מיסטיקה? מיסטיקה זה הופיע בגלל דיכוי היצר המיני. הוציאו את זה על התגלויות. נשים ראו את ישו, והנזירים את מריה. אני לא רוצה להיות כך פשני. כשאמרתי קודם, אני לא בטוח שפסיכולוגיה זה מפתח כל כך טוב. אני לא יודע איזה פסיכולוגיה. אבל אם מישהו היום רוצה לשפוע את הדברים, הנה הדברים נמצאים היום מולנו. בבקשה, נעשה מחקר. ונראה, פשוט יש מ-1 עד 10, כל אחד ירשום. אם היה מתחלף או לא מתחלף. נכון שזה דבר שאפשר לעשות את זה? למה לא עושים את זה? למה שואלים את השאלה? למה איזה ספר קבלה? אני לא רוצה להביא דוגמאות שיש. שזה פרשה קלה. זה לא תשובה. הייתה במאה ה-13, הייתה גברת ברומא, שהיא העתיקה כתבי הקבלה, שיש לנו את הכתבים. זו תשובה קלה. אני מדבר עכשיו,
צריכים להסתכל לתרבות כתרבות, ולא על יוצא דופן, או על למה חסר זה, חסר זה, בכל תרבות חסר המון. לא, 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 אני פשוט, את הניסוי שאתה מדבר עליו, אתה מדבר על כאילו היום ב-2020, למצוא 10 נזירות ו10 נשים דתיות, ולערוך ביניהם את הסקר הזה, אם אני הבנתי נכון. אפשר לקחת יותר, חייבים מהסיבה, כן. אפשר 1,000, זה לא משנה, אבל זה לא עדיין ניתן לנו את התשובה באמת לשאלה שעולה פה, כלומר, להיות נזירה היום זה לא להיות נזירה לפני 100, 200, 300, 400 שנה. מה אתה יודעת? שנה. מאיפה את יודעת? מאיפה את יודעת? מהמעט שחקרתי על זה. אני מכיר נזירות. תראו, אני אספר לכם סיפור. הזמין אותי לאיזה כנס בעיר מאוד מאוד יפה באיטליה. ואמרו לי שתראה, בזה התעופה במילאנו, יחכו לך שתי אחיות. אני מכיר שתי אחיות במילאנו, אחת מהן היא הסוכנת שלי, הציפותית. הייתי בטוח בכלל שזה מגיע לשדה התעופה. לא, לא שם. אני אפילו אין לי את הכתובת בוורונה, לאן נצוע. מחכה, מחכה, פתאום באה נזירה. באה נזירה, מתחילה לדבר איתי בניב רומני, ממקום שנולדתי. אמרתי, זה פאטה מורגן. לא יכול להיות שתבוא מישהי במילאנו, שתדבר עם הניב הזה. ואז בא עוד מישהי, וגם היא מדברת בניב הזה. לקו אותי במכונית למנזר, שם היה כנס. על אחד הספרים שלי שתרגמו את זה שם. שאלת אותה, מה קורה פה? אמרו, אתה רואה את כל הבנות האלה? כולם מדברות בניב הזה. למה? הם באו ממקום עני, המנזרים באיטליה ריקים, הביאו אותם לשם, וטוב להם, אני לא משרה להם, טוב להם. אבל לא מרצונם. עכשיו, אני צריך להגיד לכם, בספרות אני מכיר שירים שלמים, שפשוט אומרים לגברת שאת נולד בחטא ואת צריכה ללכת מזה. מה זאת אומרת? זו עובדה. היו כאלה שרצו להיות מנזר, אני לא אומר שלא, אפילו יהודיות. שתיים, למשל. יש כמה באיטליה, יש כמה בספרד, כן, יש לא מעט. אני מודה שיש דבר כזה, והיא בושם למי שטוב לו. אני לא בא עכשיו לשפוט. אני אדבר עכשיו שההליכה למנזר זה לא משהו רומנטי, כמו שאנחנו חושבים. הלכה למעשה זה כפור, כולל על נשים ממוצא אריסטוקרטי. הלכה למנזר. חלקם בחרו את זה כי זה עדיף על להתחתן וללדת. נכון. בתקופה שבו ללדת זה כמעט על 50% למות. בואו ניקח עוד שאלה. אני מסכים, אני מסכים שיש, אני אמרתי קודם שיש שטיפת מוח כזו וכזו, נכון? נכון שאמרתי את זה? אני מציע שאנחנו ניקח שאלה אחרונה שהגיעה מהצ'אט ובזה נסגור. השאלה הזאת היא שואלת לגבי הפרקטיקה של הדיקר, של הזימה של האל, שנמצאת בעולם ההודי, והאם יש משהו דומה בקבלה? כן, אז אותה פרקטיקה של אבולעפיה, הוא קורא לזה בשם אזכרה, שבא מאותו שורש כמו דיקר. הבעיה שהשורש של דיקר הוא שורש שמי, שאפשר למצוא שימוש דומה. הרבה לפני האסלאם ביהדות. להזכיר את השם, זה נמצא בספר תהילים. וואו. לא פעם ולא פעמיים. תוך שנייה אפשר לחפש. עכשיו, באיזה מידה המילה הזאת אומרת הרבה? או סוג הפרקטיקה, שאולי בא כידוע לך, יש הסברים להופעת המיסטיקה הצופית,
ההשפעה של, של הודו. יכול להיות שהמילה באה ממקום אחד, בפרקטיקה באה ממקום אחר. אנחנו 8:30, אנחנו רוצים להודות לפרופסור משה אידל, היה מרתק, היה נפלא, אני חושב שכולם פה הודיעו לו, אנחנו כבר נפסיק פה, אנחנו נגיד תודה רבה, ערב טוב, ואנחנו מוזמינים לכולם להתראות באירועים הבאים. להתראות. להתראות לכולם.